Te voy a tener loca un balaza. Con la jul, me les movim. Mesquena, hola, entra. No puedo jolir. Ese guidul es la oref. עכשיו עצמו מלא בזבובים. כמה זבובים יש כאן גם? העגל נתקע עם הראש. תקשיב, זה ממש משוכן. הוא יכול... פאק. בית כמה. תנסה, תקשיב, אתה תנסה להרים לו את הראש, אבל לאט, כי הוא ילך אחורה. שהוא לא, שימה, שהוא לא ישבור אותה.